חדשות ספורט יום שני 31 בינואר. אלי תביב בא לבקר במתחם האימונים של ביתר ירושלים. הוא נפגש עם אלי אוחנה. אתמול בליגת העל חדרה ניצחה בחוץ. חדרה ניצחה בחוץ את הפועל תל אביב 1-0 משער של מרמנטיני. ומכבי נתניה ומכבי חיפה נפרדו בתיקו 1-1 כאשר יובל אשכנזי בפנדל העלה את מכבי נתניה ליתרון 1-0. אצילי ישמה. אצילי ישמה. וכעת מכבי חיפה מובילה את ליגת העל ביתרון הפרש שערים. ביתרון הפרש שערים על פני הפועל באר שבע. כאשר מספר הנקודות של מכבי חיפה והפועל באר שבע זהה. היום התמודדו בליגת העל קריית שמונה מול סכנין. אתמול בליגה הלאומית מכבי אכן נצרת ניצחה 1-0 את עכו. והיום בליגה הלאומית התמודדו מועדון ספורט כפר קאסם מול הפועל ניר רמת השרון, סקס נס ציונה מול הפועל רמת גן והפועל עפולה מול הפועל ראשון לציון. טניס, אליפות אוסטרליה. בנשים, בטניס יחידים, נשים זכתה אשלי ברטי האוסטרלית, ובטניס יחידים גברים, זכה נדל, ובטניס יחידים גברים, זכה נדל על כאן ספורטאות.